טוב, בעזרת השם נתנו שבוע שעבר את ההקדמה לעניין הסדר של ט"ו בשבט. בעזרת השם השבוע נשתדל להגיע לכל שבעת המינים, לכל מין בעזרת השם בנפרד. אנחנו כמובן נתחיל עם החיטה, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש. אז המין הראשון זה החיטה. בואו נסתכל על החיטה ונראה דבר מעניין. אם אנחנו ניקח גרעין אחד של חיטה, כמעט ואין מה לעשות בו. מה אפשר לעשות בגרעין אחד של חיטה? כלום, אין בו שום שימוש. אפשר אולי לקחת, לקסוס אותו, וגם מזה לא יצא לך כלום. אבל מה הייחוד של החיטה? מתי היא מתגלית? דווקא באחדות שלה. כשלוקחים הרבה גרעינים ומצרפים אותם יחד, הרבה גרעינים של חיטה ומצרפים אותם יחד, אז הם הופכים לקמח. ומהקמח כבר אפשר לעשות דברים טובים. אמנם, כדי גם כן, כדי לאחד את כל הגרעינים למהות אחת, גם כל אחד מהגרעינים האלה צריך לעבור תהליך של תחינה, של תחינה רצינית. הוא צריך לאבד את הצורה הראשונית שלו. אי אפשר ללוש גרעינים שהם שלמים, נכון? אין דבר כזה. חיטה זה צריך לעבור תהליך, תהליך מסוים של שיבור, שיבור המידות של החיטה. ובעבודת הנפש אפשר להגיד שהחיטה זה מידת הענווה. זה פשוט מידת הענווה. האדם צריך להסיק לחשוב רק על עצמו, לבטל את המהות שלו כלפי השכינה וכלפי עם ישראל. אתה חלק מעם ישראל. מה זה בן אדם גאוותן? הוא חושב את עצמו שהוא מורם מעם. הוא מפריד את עצמו מאחרים. אתה צריך להתבטל ולהרגיש את עצמך חלק מאחרים, וככה יוכל להתגלות באור העליון של האחדות, כי מתוך הענווה הוא יוכל להרגיש שהוא חלק מכל העם, ושכל המהות שלו זה היותו שביב, חלק, אפילו קטן שבקטנים מעם ישראל, ובכך יתחברו כל ישראל יחד לברכה שלמה, ואז אפשר לעשות ברכה. התחינה זה שבירת קשיות הנפש והעיקשות שלה, זה התחינה, זה התחינה של החיטה, לרכך את הלב ולפתוח אותו, להרגיש את חיי האחר. היסוד הזה, אנחנו לומדים אותו מהחיטה. זה כוח האחדות שבא מתוך ענווה. שימו לב גם לדבר מעניין, אפילו הברכה משתנית. הגמרא בברכות למד זין כותבת שאם בן אדם לוקח חיטה, חיטה אחת, ורוצה לברך עליה, הוא רוצה ככה לקסוס אותה, בלי לבשל אותה, לבמה הוא ברך? בורא פרי אדמה, ברך בורא פרי אדמה. והנה כשלקחנו את אותו חיטה, וכססנו אותה, ותחנו אותה היטב, היטב הדק, היטב הדק, אבל לא רק היא, אלא ביחד עם כל מיני גרעיני חיטה, פתאום היא גם משנה את הברכה שלה. זה יכול להיות מזונות, זה יכול להיות ברכת המוציא, תלוי מה אתה עושה עם אותו קמח, נכון? אז שימו לב שהעבודה של השבירה אפילו מעלה את הברכה של החיטה. מאחד, והוא כבר נהיה חלק מכלל, שאפילו הברכה שלו משתנת. זה הכוח של האחדות. האחדות נותנת כוח. האחדות נותנת ברכה, והיא נותנת ברכה יותר גדולה. ותשימו לב לדבר מעניין. אם תיקחו את המילה חיטה, ולא תיקחו אותה בכתיב מלא, אלא בכתיב חסר, כמו שהיא כתובה, ח', ט' וה'. הגימטריה שלה זה בדיוק כ' ב', זה 22. מה זה 22? כ' ב' אותיות התורה הקדושה. למה? מה הקשר? האותיות הן נועדו להצטרף אחת לשנייה. אם סתם אני אקח את האות א', אין לי הרבה מה לעשות איתה. אם אני אקח את האות ב', את האות ג', את האות ד', אני כבר יכול לעשות צירופים של אותיות. אני יכול לעשות צירופים של מילים שמקבלים משמעות, כבר לחבר משפטים. זה החיטה, 22 אותיות. 22 אותיות. אי אפשר לומר דבר עם אות אחת בלבד. זה העניין של החיטה והגרעינים שלה שהם נועדו להתאחד יחד. רק כך תוכל להתגלות השלמות והברכה של כל אחד ואחד. אות לבד, אין מה לעשות. כשמחברים אותם, זה כבר משהו אחר. כל עוד הם עומדים כל אחד בפני עצמו, לא זו בלבד שחסרה הברכה שבאה מכולם, אלא גם היא חסרת משמעות, אין לה משמעות. אי אפשר לעשות עם זה כלום. ככה גם בעם ישראל. כל אחד צריך לפתוח את הלב שלו כדי להרגיש את האחר. לצרף ולשתף את עצמו עם העם כולו, להרגיש את כולו כהוויה אחת, רק ככה אפשר לגלות את האור הגדול, וכשכל אחד עומד לבדו, אז הוא צריך להבין, אתה גם אתה בעצמך חסר, אתה לבד אתה חסר, וגם הדרך לזכות לתורה, זה על ידי אחדות, כמו שחכמים אמרו, אין התורה נקנית אלא בחבורה, גם התורה בעצמה איך היא נקנית? מתוך אחדות, זה הסוד של יעקב אבינו, שאמר להם מילה אחת, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, נסתתמה ממנו, הצליח להגיד להם מילה אחת, מה אמר להם? יקבצו, זה הסוד שלכם בעם ישראל, כשאתם מקובצים, כשאתם מאוחדים, זה הכוח של החיטה, ולכן בזמן אכילת מאכל החיטה, יתפלל האדם לרכך את ליבו ולכלול את עצמו בעם ישראל ובחבורתו, ויתפלל לזכות שהקדוש ברוך הוא יאיר לו במאור התורה, כי דעת התורה תלויה בטעם הדגן, וכידוע התינוק, מתי הוא מתחיל לדבר? אין מתחיל לדבר ולפתוח את פיו, אלא כשהוא טעם, טעם של דגן, טעם של חיטה. זה החיטה, ואיתה אנחנו מתחילים, שימו לב מתוך השיבת המילים, אנחנו מתחילים דווקא עם החיטה, כי החיטה מסמל את האחדות, וכשיש אחדות,
אפשר להתקדם למינים הבאים.